חושף מסכות, אתה מוקף באנשים עשירים מזויפים אם לא בכושר, הקונים את השרירים הם יציעו לך חוזה והם אמנו את השירים אתה תרזיע, תעבוד והם יהיו עשירים אין לך אישיות, אז הם יקנו לך תחפושת אתה רק עוד פס יצור והחיים שלך בית חרושת הם יאכלו אותך כמו חרוסת בשולחן של אל הסדר אין לך מכיחים, יש רק צביעות בתוך החדר שרקו לך סוודר מדומה שלא יהיה לך קר בחוץ יממנו לך קלוניקס אם פתאום תהיה לחוץ בשבילם נחוץ כי פרצוף יפה זה קש ואם מחר יבוא פה מישהו יפה יותר אתה פורש פתאום אתה נוטש כי שכחת מי אתה שכחת את הדרך לא זוכר מאיפה באת אתה יודע שלחיות בלי מסכות אסור על הכל יום הפורים הם מתחפשים ביום כיפור השקה ומוזמנים לארוחות כולם קיצרו את הדרך, לא עברו את המשוכות כולם בשביל אחד, כולם בשביל הלייק כולם פתאום פה זמרים ומחזיקים את המים כולם פה כוכבים, אהב שם בשמיים כולם חושבים שהם יודעים לשחות בתוך המים המים עמוקים, המים מי תהום פתאום מכל אחד יש עוד אחד כאילו אח תהום הם יוצרים רק מלחמות ומדברים שלום לא מבינים שרק מתוך פחם חוצבים את היעלום למדת לסתום את הפה ולחייך בשקט למדת לרוץ לבש, למדת ללכת תלמד להיות שונה, תלך בדרך המפרכת בעולם בו כולם כוכבים, תהיה כוכב לכת עדנו ככה לשמונים. מה נסגר איתכם, יא חלשי אופי? הייתי חייב להביא חמין. היה גם ג'חנון ככה טוב. ספתח את הבוקר עם איזה ג'חנון. ג'וכננתם פעם? פה יש ג'חנון ופה יש חמין. ניתן לו קצת להתקרר החמין. עד כמו אש. ירין, את מכירה את אורי כי הוא איתך בשכבה? כל הכבוד. וואו. ג'חנון זה דבר כבד. אנבלה, את מזמינה אותי לסטודיו בחולון להצטלם באמת? או שזה עוד התרלה? בשמחה אני אבוא את האמת. אני אגיד לך את האמת, אני מאוד רוצה לעשות תמונות משפחתיות לקראת היום הולדת של יפית. ושל שיילו וזה, אבל אני אשמח. בוא נקבע. רגע, אז אני אסתכל, יש פרטים אצלך בזה, כי כן.
צריך גם צילומי תדמין את האמת. אוקיי, איך אני יוצר קשר בלי איזה מייל? יש לי את המייל שלי פה למעלה, אם אפשר שתשלחי לי מייל וישר אני אחזור אליך, זה לא בשביל להתחמק חלילה וחץ, פשוט לא יכול לתת את הטלפון שלי באמצע לייב, אז כמה ילדים יש לי? 3. Taking a radio station? Who's taking a radio station? What you talking about? Many. Instagram טוב, אין לי DM'ים, אי אפשר לשלוח לי הודעות, אז כאילו סורי. בעצם אמרתי מייל, כי אני מאוד מיושן בקטע הזה. יא, למה? כי אני לא נעים לי לפרט פה איזה הודעות אני מקבל, וזה העדפתי שלא. אני איש, כאילו, יש לי ילדים וזה לא בא לי לזרום עם הדברים האלה. לא את חלילה, אני פשוט מדבר על כאילו הדברים, אז פשוט החלטתי לא לקבל הודעות בשום מקום, אנשים מרשים לעצמם. אגב, אני בדודה של אבי מסיקה, בכיף. הבנתי שאנחנו מכירים, העבר הרחוק מאוד. זה שיר ביחד. אתה יכול להגיד לי, היי ליאן, יש לי יום הולדת. ליאן, מזל טוב, נשמה טובה. יש לנו שיר ביחד, לא יודעת. איזה תרקדי את הלילה. חידוש לאבי טולדנו שעשינו, אני וחבר יוני שמוס, וטרחנו באיזה אלבום של אבי, אני לא יודע, אני מושג. אם יש אותו ביוטיוב, אין לי מושג. אני באמת לא יודע. לא מהשירים שאני זוכר בקריירה שלי, אז אני לא... רון, אתה כזה סס. מה זה אומר? סס? איפה אתם מביאים את ה... אני כזה סס. אני לא סס ל... קיבלת כסף מהשירים שלך? איך את חושבת אני חי? בואו נעשה לכם מבחן, אוקיי? מבחן אמיתי אבל. בסדר? בואו נראה... שנייה. טוב, בואו נתחיל, בסדר? סתם נראה דוגמה. אני שם לכם שירים. אתם תגידו לי מי שר אותם, אוקיי? מה הדיבור, מה פה, מה שם. בסדר? שם לכם שירים, שנייה. טוב? מה? אתם איזה? איפה שיילו? בגן. שיילו בגן פרטי, אז היא... היא בגן. אתה יודע רוסית? חודש קופי את פארו קנסרבה. מתי אתה מוציא שיר חדש? נו, פוגודי, מה אתה עכשיו? קבס! סמקלה! של הריגושים, מים קמרת סלאביק. נשים קצת, קבס! קצת, סמקלה! או יותר יפה, אבל צריך שם משפחה אשכנזי בשביל שם כזה, גפן ברמוחה לא תופס. לא, זהו, שהוא כהן. סבבה? הוא כהן. אז יצא לו אמא כהן, שזה סבבה. גפן כהן, זה שובר את הכהן, הגפן. אתם מבינים? אבל בסדר, כהן זה כמו מזדה 3, זה מסתדר. יש לכל אחד.
כן, ליאל כהן. כתבת את השיר של אגם בוחבוט? לא, זה לא שיר של אגם בוחבוט, זה שיר של שחר סאול. זה עד כמה אתם לא מבינים. שחר סאול מערך שם את אגם בוחבוט ונורוז. לא, לא כתבתי את השיר הזה, כתבתי איזה 2-3 שורות בבית של שחר, ורון ביטון כתב את השאר. היה לי ורס בשיר הזה, כאילו שפשוט בחרתי להוריד כי לא רציתי להיות על השיר. ולמזלי אני לא על השיר, כי אם הייתי על השיר עכשיו בפורים הייתי צריך להופיע והייתי צריך לצאת מהבית, הייתי צריך את הדברים האלה. לא בשבילי, אני סקנה בת 400 ואין לי כוח לזה ואין לי סבלנות לזה. פעם 70,000 שמדברים על השלוש שורות האלה. לא בסדר, מה נעשה? אפשר לעשות איתך טיק טוק? לעשות איתי טיק טוק? מה זה לעשות איתי טיק טוק? מה זה אומר? אתה פשוט מקנה בכולם. לא, אני לא. אני פשוט אומר את האמת על כולם. זה מפריע לכם. אתה חושב שאתה החכם, אתה הבן אדם הכי טיפה שראיתי. וואו, באמת? פאק. שיט. פרופיל מפוברק, אני הבן אדם הכי טיפה שהוא ראה. יו. פאק. טוב, אני תכף אסגור את הלייב הזה ברשותכם, כי... רבותיי, קשה לי, קשה לי, אני... איך קוראים לבת השנייה שלך? ריילי. ריילי, my princess. ריילי, my daughter. דואה. She's my דואה. אתה מלמד את הילדות שלך אנגלית? ברור. הן יודעות כבר אנגלית יותר טוב מ-50% מהנוכחים בצ'אט הזה כרגע, לפחות. לפחות, חבר'ה. רון, אתה מלך, אני לא. רון, בתיכון איזה מגמות בחרת? שפות. 7 יחידות אנגלית עשיתי. רון, אתה נראה שיפקה שרופה. לא, משה פלולו. יואו, איזה שם נתת לעצמך. רואים שהפרופיל הזה מנוהל על ידי ילד בן 8 שחושב שהוא מצחיק, על ידי שמות מטומטמים, באמת. משה פלולו. אני בטוח שמי שיושב לידך בכיתה אומר שם, יואו, זה קורה, הוא יהיה שחר חסון שהוא יגדל. ילדים מפגרים. ככה רושמים ריילי. מה? ריילי? לא. יוד יוד למד יוד. כל לייב שלך הג'וינט נכנס לעבודה? את האמת לא, אתם לא ראיתם אותי מעשן פעם אחת. אני אוהב להכין, שיהיה להמשך היום. מתי שאני צריך, בא טק מוציא את זה בשלוף. לא אוהב להתחיל את כל התהליך הזה ליד אנשים, לגלול עניינים בלגנים. מחרת לילדים שלך שמות ממש יפים, תודה רבה. הג'וינט שלי, לא שלך? איזה ג'וינט שלך? לא הבנתי. האם מבוא הדודאים יעשו איתך מתישהו שיר? אני... צריך לשאול אם רון נשר יעשה איתם מתישהו שיר. בואו אני אסביר לכם איך זה עובד. ששם של מישהו הרבה יותר גבוה או גדול, זה לא משנה אם אתם אוהבים אותו כרגע. סבבה? יש הרבה אנשים שחמים כרגע. אני מאוד אוהב את מבוא הדודאים, שלא תטעו. אבל זה האם אני אפנה מזמני זמן בשביל לעשות עם ילדים, חבר'ה צעירים שרוצים ללכת ולהצליח שירים. כי כרגע הקאפ אוף טי שלי באלבום החדש לי זה לא ללכת לתת במה. נתתי מספיק במה לאנשים כפויי טובה ועניינים, ומספיק אנשים שהולכים ועושים איפה ואיפה בשביל לנסות אולי להרוויח משהו רגעי. אני יודע את הסיפורים מאחורי כל אחד, אני יודע מה קורה שם מאחורי הקלעים, גם אצל כפיר צפריר, גם אצל זה, אני יודע הכל, אני שומע את כל הסיפורים, אני יודע כל דבר על כל אחד. מי שהכי משחק אותם מצליח, בסופו של דבר הוא הכי כושל. אתם צריכים להבין את זה. אם שחר סאול מוכשר בעיניך, כל זה לא כישרון, כל נמוך. אני חושב שהוא צריך לעשות יותר. חושב שהוא בחור חינני, מצחיק, סימפטי והכל טוב ויפה. אבל ראפר שלא כותב לעצמו בתים, זה לא ראפר. זה זמר. סוג של זמר. אני מאחל לו שיכתוב. יש לו המון שירים שאני אוהב, אני מאחל לו שיכתוב, שיפסיק. כי זה מביך להגיע לסשן של ראפר ואתה צריך לכתוב לו. זה כאילו... מה שלום גוזל ויקיר? יקיר עם קורונה ו... גוזל, ברוך השם, הכל טוב. תתלונן, אז כפרה, תתלונן. מה זה תעשן בלייב שיחסמו אותך, לא רוצים אותך פה? פינק ג'י ג'י, נשמה, עם תמונה של נייר טואלט, כנראה שאתה יודע שאתה גוף של חרה. אוי, לא צריכים לראות אותך. אני מהתגובות, יש לי תמונה של ליאו מסי בתמונת פרופיל. אני בן אדם עם המון ערך, אני מעריץ מה שכולם מעריצים, יש לי המון ייחודיות,
זה לא שהתאהבתי במסי כי ראיתי משחק כדורגל וראיתי איך הוא משחק והתרגשתי מזה עד מאוד, לא. חברים שלי מהכיתה אמרו שמסי הוא מלך ואני נורא רוצה להיות חבר של החברים שלי מהכיתה ולהיות מקובל, אז גם אני אומר שמסי הוא מלך. כמה מטומטמים כאלה יש בעולם שמעריצים משהו או מישהו בגלל שהרבה אחרים מעריצים אותו, כמו לברון ג'יימס, מסי, כאלה, רונלדו, זה שמות כאלה שאתם לא באמת יודעים מה ההישגים שלהם, לא יודעים איזה, אתם יודעים לקרוא את מה שכולם מספרים ואז להגיד כן כן מסי הוא מלך, אתה מכיר את מסי? אז מסי מלך ידפוק, היית פעם מסי? זה אנשים, בנים זה עם מביך. תאי פעם אחרונה דיברת עם צ'ומפי? וואו, צ'ומפי אח שלי, את האמת לא מזמן, בהודעות בוואטסאפ אנחנו תמיד מדברים בכאלה, מת על צ'ומפי. אחד היחידים שדאג לי לפרנסה מתי שאף אחד לא רצה לפרנס אותי, זה צ'ומפי, תמיד אני אזכור חסד נעורים גדול, אני אוהב אותו מאוד. בן אדם שנלחם עליי גם שאף אחד לא נלחם, היה איזו הופעה פעם אחת שהזמינו את דודו פרוק, סבלימינל ואותי. סבלימינל הודיע לעיריית דימונה שאם רון נשר יופיע הוא לא מגיע, אמרו לו סבבה, גם ככה אתה מחליף של סטפן, כי סטפן לא יכל להגיע, ככה אמרו לו וזה. וצ'ומפי בא ואמר לו, זו שאתה מגיע ומופיע ועושה את ההופעה שלך, או שתלך לקיבינימט, גם ככה אנחנו רוצים את רון, לא רוצים אותך, הוא מופע מרכזי. קובי התעצבן, אחו שרמוטה ביקש להיות בתוך איזה ון, עד שאני ירד מהבמה, כי הוא פחד שאני ארביץ לו, אידיוט כזה. אני יודע לסובב כדורסל על האצבע, אני יודע לסובב אנשים על האצבע. לפי מה שאתה אומר, אתה שר בחסד ולא בזכות. טוב, כפר. נורוז מוכשר בעיניך? נורוז? אני לא יודע, אני לא מכיר אותו, אני לא... כאילו, בשביל להגיד על מישהו אם הוא מוכשר או לא, אני צריך הרבה יותר מכמה שירים של אנשה על כלום ושום דבר, אני סתם זורק שורות ומשובב אותם וזה, כאילו... אני מחכה שהאמנים יתבגרו, זה... מה אם המשיח תגיד לנו? מקווה שהוא פה ויבוא, אני יודע. אתה מחשיב את עצמך לראפר? לא. מכיר את בלישג? אם כן, מה חושב עליו? בלישג זה לא נייר גלגול? אפשר עוקב? אני לא עוקב אחרי אנשים. מה ההישג הכי גדול שלך? הילדים שלי. מה זה מה ההישג הכי גדול שלי? הילדים שלי. מה אתה חושב על אתר מיינר? אני מת עליו. מה אתה אומר על דור שלוש ומיכל סוויסה? מת גם עליהם. ראיתי דור שבוע שעבר בתל אביב, כפרה עליו. שרוצה, לכו תפרגנו לדור שעובד בפלוס 972 בשנקין. חנות נעליים טורפת, אחו שילינג, לכו תראו. יש לך ילדים מהממים אח יקר, תודה מנשה. אתה מוציא את השיר עם שחר? לא. עם שחר חסון? כן, שאתה עם שחר סאול. מה אתה חושב על חבדניקים? אחלה, הם ממש אוהבים אותי, אני לא יודע למה. הושקי פלמיד, אבי ישי קצב. מה? חזק, זה צריך לעשות את זה מעכשיו, אתה יודע, כזה כמו מרישקה הרגתי, זה כמו כזה, אתה יודע, שאתה אומר ברוך הבא, זה הושקי פלמיד, או... מה אתה אומר על אמסי מנצור, אחלה, מה אתה חושב? לא ראיתי, בוא נספר קצת על ספר חנוך, סיפרת על אלוהים ואיך הוא מתואר. לכו תקראו, אני לא צריך לספר את זה כל הזמן, אני צריך בצלל, אתה יודע כמה אני זה... מה אתה חושב, יש יותר דלתות או גלגלים? מה? לא הבנתי. מה זה היה השאלה המוזרה הזאת? אתה תמשיך להוציא שירים? אולי. מה לדעתך השיר הכי טוב שלך? אין קדוש בכנען. רון, אל תתייחס לתגובות הרעות. העיניים שלי קוראות את כולם. זה פורים שמח, איזה אורות. איזה מה? מצחיק שזמר בישראל נותן לעצמו שם אמסי. הוא לא זמר בישראל, שחר חסון. זה דמות שהוא המציא של ראפר, הוא סטנדאפיסט אם אתה לא יודע. בן כמה אתה? 38. בוא לבית של הרבי בניו יורק. ניו יורק הולכת להיות מתחת למים עוד מאוד. אני לא יודע איך יהודים עדיין נשארים בניו יורק, אני באמת לא מבין את זה. תשאל את הרב שלך, אם יש מצב, באמת, בכבוד. תשאל את הרב שלך, אם הוא לא יודע שבביאת המשיח ניו יורק הולכת להיות מתחת למים. ניו יורק, לונדון, הרבה מקומות, אבל ניו יורק היא אי. ובסופו של דבר שהמשיח יבוא רק אחרי המלחמה הגרעינית שהולכת להיות פה של כפתורים. והכפתורים, אתם יודעים מה, זה מלחמות גרעיניות, והולך להיות פה מלחמה גרעינית מאוד גדולה בעולם. כבר התחילו להזהיר, וכבר ארצות הברית ביידן מתגרה בפוטין. הרי למה שמו את ביידן שמה נטו בשביל להתגרות?
הולך להיות מלחיץ וניו יורק לא תישאר. הייתי מת מפחד, אתה רושם לי בוא לניו יורק לרב, אני אומר לך כפר, אני לניו יורק לא מגיע, גם מתהפך העולם. ואני מרגיש את זה כבר 20 שנה, בפעם האחרונה שהייתי בניו יורק היה ב-2010, והרגשתי כאילו אני נפרד מהמקום הזה, אז כאילו... אומר שיצאנו ידי חובה, המשיח יגיע במידת החסד. בסדר שהמשיח יגיע במידת החסד, אבל עדיין זה לא אומר שמשיח יגיע, אתה יודע. לכו תראו אגדת חורבן של שולי רנט, באמת, מומלץ, אימא לב ואבא לב, ומוני מושונו, ואיזה נכס הבן אדם הזה לתרבות שלנו בכלל, מוני מושונוב זה וואו, אני אהיה נורא עצוב שהבן אדם הזה כבר לא יהיה איתנו, כאילו זה יהיה לי נורא קשה, נורא נורא. מוני מושונוב זה אחד האנשים שהכי מזכירים לי את כל התקופות בחיים שלי, זאת אומרת כאילו באמת איש יקר מאוד מוני מושונוב. אתה נשוי לו, מה הסיכויים שאתם עוזרים לי להגיע? תעזרו פה לקונסול פלייר אחד להגיע לאלף, הוא רוצה לעלות ללייבים. רון, מה העדה שלך? תימני רוסי פולני גרוזיני. רון, אני מחכה כבר ללייב הבא שלך, מחר יש? אתה מחכה כבר ללייב? לא סיימתי עם זה, בחיית, משה אפללו. מסי בשכונה או מסי בשכונה? איך שבא לכם? זה הקטע של השם של השיר. רון, תגיד היי נתן. היי נתן. אני פולני שלם, כל הכבוד לך. רון, יש לך קלפי פוקימון, ורשמת את זה קלפי? קלפי פוקימון, רשם. לא, אין לי, נוסף. בוא, רון, תכין איזה פייסל, הכנתי 4. מתי שיר חדש? כשיבוא. מתי פרק של החינוכית? ביום שני. רון, יא גבר, אח יקר, תודה, בוקר טוב, יא מקצוען, שבת שלום, שבת שלום. אתה מכיר את חזבולה? מי? מה זה? אתה שתיין? לא, אני לא יכול לשתות אלכוהול בכלל, יש לי בעיה בכבד כבר בערך 20 ומשהו שנה. תשים את החולצה מאחורה, לא בא לי. אתה רואה טוב בוי? לא. הבאתם את הרב בסוף, שבוע הבא, אתם תראו. מה נשאר לנו בכל המצב הזה? רק להישען אל אבינו שבשמיים, לא צריך מלחמות, אבל לא צריך, זה לא אומר שזה לא יהיה. אני גבר, אח יקר. תודה, בוקר טוב, מקצועי, שבת שלום, שבת שלום, אתה מכיר את הסגולה, מה זה? אתה שקרן, לא, לא יכול, מה? אתה פאק. האם צדק יוסי בניון שפיטר את מרקו בלבול מהנבחרת? כן. מה אתה אומר על משבר האקלים? רק יחמיר. היית ילד קקה בילדות? לא, באמת הייתי ילד בלי הרבה חברים. כאילו, הייתי מאוד מופנם, הייתי לבד, הייתי עם ווירדו. שומר שבת? לא. איפה אשתך בכל הסיפור? אני לא נשוי. יש לך חברה? סוג של, לא יודע להסביר את זה. מאורסים. זה... רון, אתה אוהב אותי, אבל כבר 3 שנים, וזה כאילו... היית ילד כפות בילדות? האמת לא, האמת לא הייתי ילד כפות. לא היה מושג כזה ילד כפות שהייתי ילד. אז אני לא... פעם היית נשוי? לא. חבל עליך, לא נורא. לנבחרת מאמן ישראלי או זר? אייל ברקוביץ'. זה מי שצריך לאמן את הנבחרת. אתה והצל באותו סטטוס עם הילדים והאישה? לא, ממש לא. את האישה שלי לא כל הסצנה זינה. זה כאב! למה ברקוביץ'? למה? כי הוא לא צריך להיות בטלוויזיה. הבן אדם הזה מבין בכדורגל, וזה בן אדם שידע. השחקן הכי גדול בהיסטוריה יוכל להציל את הנבחרת הזאת. זה בן אדם עם ביצים שלא יביא לנבחרת מינויים לפי את מי הוא אוהב ואת מי הוא לא אוהב. זה מביאים את מי טוב ומי לא טוב. נראה כמו ג'וקר מויש. מה זה? שלחתי לך 500 לייקים. אוקיי. הרביצו לך פעם? לא. ההורים שלי כן, אבל לא. אפשר עוקב? אני לא עוקב אחרי אנשים אחי. מה אתה אומר על מחסור הדיור להומלסים פלוס חתול במדינה? קודם כל, אם יהיה דיור להומלסים, אם לא יהיו כבר הומלסים, אתה מבין? אז כאילו, אין מחסור בדיור להומלסים. יש מחסור בדיור לבני אדם, וזה הופך אותם להומלסים. כי אם להומלס היה בית, הוא לא היה הומלס. איזה אנשים, אני לא יכול כמה מטומטמים האנשים. תודה, בראל סיני, תודה. אבא שלי מת, אחי, משתתף בצערך, נשמה.
אתה אוהב את הפוליטיקה? אף אחד לא צריך לאהוב פוליטיקה. פוליטיקה לא אמורה להיות קיימת בכלל. פוליטיקה המציא בן אדם שהוא נוכל. רון אמביד או יוקיץ', יוקיץ', כמה ילדים יש לך? 3. תמשיך לדבר ככה, מה זה? מה אתה חושב? תן בהנחה תפילין בלייב. אין לי תפילין, האמת, אחי. אז אני לא יכול להניח. אין לי בבית. יש לי בבית של סבתא שלי. בגלל זה כל פעם אני הולך ל... שאני הולך לפרלמנט שלי בשישי וזה, אני הולך מדיזינגוף, כי אני יודע שיש שם תחבדניקים עם העמדות וזה, ושם הם מבקשים, ואני מניח. כמה עלה לך לסדר את השיניים? תמונה באינסטגרם. אתה לובש מותגים? את האמת? זה מעלי אקספרס. יש לי 2 כאלה. זה ניו אירה, זה מותג, כן, אבל אני אוהב כובעים, אז כאילו... זה, ובגופיות שלי, הכל נייק. כאילו, חוץ מאחד של ריבוק, אבל... ומיטשל אנס וזה, אבל זה כאילו לא בדיוק פירמות ש... נייק זה מאוד גלובלי כזה. אני קונה הכל, הרוב ב-H&M או באלי אקספרס וכאלה. אני לא מחפש להרשים אנשים זרים, זה לא יעשה לי כלום בגוף. אז אתה צוחק על עצמך, כולך מעליי, כולך מעלי? כן, אני מעלי, אבל אני מודה שאני מעלי. אני לא בא ואומר לך, נשמה יפה שלי, קלוט איזה חולצה, פלם אינג'לס, כמו איזה מטומטמים ארסים, שלא יודעים להגיד פאם. הם לא יודעים להגיד את זה, אז הם פלם אינג'לס, אתה מכיר? זה של פלם אינג'לס, זה של אנדר הרמור, בואי המטומטם. לאיך צריך להוריד להם פצצות לכל הארסוואטים המסריחים האלה? איפה אתה גר? נארגן לך תפילין? תודה, נשמה. תודה. אני לא אגיד גם בלייב, אבל כיף. אני בקשר עם הרב עדי אלפנט, אם זה אומר לך משהו. כולך צלקות על הגב. עדיף צלקות על הגב מאשר צלקות על הפנים. צלקות על הגב זה אומר שתמיד היית חבר, וחברים דפקו אותך. כי סכין בגב אתה יכול לקבל רק מבן אדם שהיה חבר שלך. אז בן אדם שיש לו צלקות בגב, תמיד תכבדו אותו, כי הוא הגבר בסיפור. מה אתה אומר על עומר אדם? לא אומר עליו. זה בן אדם שלא עושה קידוש השם, וזה בן אדם שאלוהים יעניש אותו. הוא מכתיב ברבים. אתה נראה לי תמים, לא? חולה עליך רון, בכיף. אתה כתבת את דופשניה? לא. כתבתי 3 שורות בבית של שחר סאור. מה על ממש בתל אביב? ממעל ממש בתל... לא הבנתי מה השאלה. מה אתה משחק אותה? אם היה לך כסף, היית קונה רכב יקר ומתגאה בו? לא, רק אידיוט שיש לו כסף קונה רכב יקר בישראל ומתגאה בו. בישראל יש לך פי 2.5 יותר רכבים מיש בני אדם, כי אתה אוכלוסייה של ארסים שצריכים כל שנה לחדש רכב, כי יצא דגם חדש והם צריכים לעלות סטורי. זה נורא חשוב, אתה מבין? אז אידיוט מי שילך ויבזבז על רכב יקר, ואז יהיה תקוע בפקק ליד יונדאי גץ. הבנת? חתיכת טיפש, יום טוב. ראית כמה רכבים יש לבנאל תבורי, ועדיין הוא מתנייד עם קורקינט חשמלי? אח שלי מוכר תפילים, פעם ארגנו לעומר אדם תפילים, רוצה שארגנו לך? אני לא עומר אדם ולא כלום, ואם זה פרנסה של בן אדם, אני לא מעוניין לגזול לו פרנסה. יש צריך להוריד פצצות לארסים בפועל, אם אחד נופל עליך מתחרה, אתה שחיפון? כן, אחי? אני מציע לך לראות אותי ברחוב. לראות את אותה תגובה שכל ארס שרואה אותי ברחוב מגיב. בוא כפרה, אני גר באותה שכונה עם מולנר, אני גר באותה שכונה עם זה. בוא תשאל מי זה רון נשר וכמה אני צריך פחד שאני מטייל ברחוב. סבבה? תשאל דלת דלת ברמת המידה, אם בא לך. אני ממליץ לך ומזמין אותך. למה מי אתה? כלום ושום דבר. אדם שהוא משהו לא יגיד על עצמו שהוא משהו. הבנת? להגיד... 150 לליל בייבי, 100 לסנופ. או הפוך, לא זוכר. מולנר בכלא? מולנר לא בכלא, המון זמן יש שם. זה בית פרטי? לא. תיזהר להגיד שמות כאלה בלייבים שלא יורידו אותך. אני לא מפחד מאף אחד, נשמה. אף אחד. עכשיו תקשיב לי ותקשיב לי טוב. נו, בוא נקשיב לו ונקשיב לו טוב. יש לו לוגו של ריאל מדריד, זה בן אדם רציני. מה אתה אומר? הצעת חוק בכנסת להעביר 13, לא משנה.
עוד פעם אתה גנסטר? אני לא גנסטר כפרה, אני לא צריך להיות גנסטר, שלומי מלכה. לא צריך. לא מפחד מאף אחד, מחר מטען מתחת לרחם. כן, כן. יש לך 3 שניות להתנצל. סתם אתה לא אשך, יא טמבל, 3 שניות להתנצל, ילד כפות מפגר. למה שתלכלך? לכלכתי על מולנר, טוב לדעת. איזה אנשים מפגרים. בדוי. לך תעיף את השערה מהתמונת פרופיל שלך שאתה מנסה לה. שחה 2 שניות, כך. אוקיי, רגע, בוא ניתן לך שנייה גם. כך שנייה, ביי ביי. בן כמה אתה? 96. בזכות עומר אדם אין פסטיגל בשבת, אין יותר קידוש השם מזה, בטח. קידוש השם. אבל יש אנשים עם השירים שלו ברקע באילת, קידוש השם. אתה עובר לגור בחול? לא. משום מה זה לא עובד, זה מראה על שמשלמים להם להתארח בשירים, מעניין למה. מה לעשות? כי הם גם לא משקיעים בשיר, הם לא נמצאים באולפן בשביל לעבוד עם בן אדם ולשבת לכתוב. שומע? אוקיי, שיגת, שיג, שיג, זיקי, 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 זיקי. אני אגיד 700 פעם זיקי, זיקי. 250 אלף, תודה. זה השיר הכי גרוע בערך בהיסטוריה שלהם. כאילו שאתה צריך להביא 2 אמרים בסדר גודל של סנופ דוג וליל בייבי בשביל לעשות את השיר הכי גרוע שלך בקריירה, זה מטורף. רון, פעם היית בדיכאון? אני עכשיו בדיכאון. די, עובר תקופה די מדכאת. מה זה קשור לעומר אדם? זה הקהל שלו. ומה הקהל שלו עושה? מה שהם רואים מעומר אדם עושה. אז הוא לא אונס, אבל הם חושבים שההתנהגות של ללכת למואבטים, לשתות, להשתתות, לעשן, לדחוף לאף דוסות, לצאת משירותים עם אלאלי, מהשירותים של השלוותה, בזמן שאלאלי לפני גיוס בכלל, בת 17. בוא, כפרה, בוא. היית רוצה להרוויח כמו עומר אדם? לא, לא, נשמות, לא הייתי רוצה להרוויח כמו עומר אדם, כי בן אדם שמרוויח כמו עומר אדם הוא לא באמת שמח, חבר'ה. מי ששמח לא מצלם לכם כל 10 שניות את השמחה שלו, כי הוא עסוק בלהיות שמח. בדיוק כמו שאלכס דניאל הוא בלוף, כי מי שיש לו חיים טובים לא עסוק כל היום 24 שעות בלמכור קורסים שמסבירים לך איך החיים טובים, כי אם החיים שלך היו טובים היית עסוק בלחיות אותם, בליהנות, לא בלזיין לנו את המוח. אבל זה בסדר, אתם מוחאים כפיים לאנשים שהם אומנים ללא כישרון, יש יותר מזה. הרי עומר אדם עושה סך הכל מה שבן זיני עושה, כותבים ומלחינים לו והוא עושה את זה. לפחות בן זיני יודע לנגן, שזה כבר משהו. אין דבר כזה, לא הייתי רוצה להרוויח כמוהו. לא, לא הייתי רוצה להרוויח כמוהו, אחי. כסף כזה זה צרות יותר גדולות, אתה לא מבין? לא חסר לי כלום. אני צריך משהו? לעומר אדם חסר, לי לא חסר. אתה יודע מה לעומר אדם חסר? אהבה אמיתית, והוא בחיים לא ימצא אחת כזאת. למה? כי כל מי שתהיה איתו לא באמת אוהבת אותו, היא אוהבת את המעמד. ואז אתה גומר, כמו אייל גולן, מתגרש מכל אחת, כי אתה לא יודע אם זה אמיתי או לא אמיתי, כי כל מה שיש לך זה פוזה בשקל 90, שאם מחר אתה כבר לא מפורסם, גם הבחורות האלה עוזבות אותך. אז מה יש להם? שיהיה תחון מהתחת, למי אכפת? אתם אנשים מפגרים, ילדים שיושבים בבית כל היום, אומרים, תחון מהתחת. נו, אז לך תרצח, תגנוב, זה, יש פה הרבה גנבים גם. גם הם תחונים מהתחת, אתה בטח גם אוכל להם כפיים. גם סיימון לבייב תחון מהתחת. אמנם על חשבון כסף של אחרות יותר נכון. גם לא, אתם מוכרים כפיים, התחפשתם אליו בפורים. כמה אנשים התחפשו ליגאל עמיר? כמה אנשים התחפשו לבני סלע? למה אתם מתחפשים לסיימון לבייב? בואו תסבירו לי, כי זה מצחיק אתכם? יש שיר על הגאולה, כפרה עליך, לך תרשום, אין קדוש בכנען. לקחתי את 10 הדיברות והוצאתי את כולנו חוטים. לך תראה מה זה שיר, אחי. תבין, תראה, תשמע, אתה סתם, רון. הנה, בבקשה. אני סתם, כן. פעם היית אחד הזמרים הטובים שיש פה, היום אתה סתם יושב בלייב. למה? כי אני לא מוציא לך שירים של לנסות לרצות ולהרשים אותך, אחי, כי אני בא ואומר לך את האמת שלי בלי לבוא ולהתחבא מאחורי מטאפורות. שהוצאתי את זה במטאפורות, לא הבנת. כי אתה סתום, שלא יודע להיית מטאפורה. אתה מבין? אבל עכשיו שאומרים לך את האמת בפנים זה כואב לך, אז אולי נחשיר לך על מפיות, זה יעשה לך יותר טוב, אולי נחשיר לך איזה דובי דובי גל, מה אתה אומר? סתום. מה אתה אומר על בלייני ישראל שהלכו אתמול לחגוג, שהלכו להזדיין, חבל שלא הנחיתו טיל על הדזרט, היה הורג גם שרמוטות, גם ארסים במכה, והיה פה יותר יפה, היינו מתעוררים לבוקר לא אגמומי כזה.
הנה, עוד אידיוט. בוא נראה. תשמע, סטלבט, סטלבט עם סיימון לבייב מתלבש עליך ברחוב, מתחרה עליך. בוא נגיד לך ככה, סבבה? בבול, או בבוי. בדוי, שבע, זה ההמשך של הקודם. אם הוא היה עובר ברחוב לידי, הקפה שהוא היה מקבל, הייתה גורמת לו להחזיר את הכסף, באמא שלי, אני לא אומר לך סתם. שלא אוהב אותך במקום את עצמך, שאתה לא מספיק מעניין. למה אתה מאשים את הקהל? אחי, אני לא מאשים את הקהל, אני לא מעניין. לא עלה פה אפילו הנושא אם אני מעניין או לא. בן אדם פשוט אמר למה אני לא מוציא שירים, הבנת? תנסה לפגוע בי בצורה אחרת, זה לא פוגע בי אחי. אני לא מחפש להיות מעניין עבור בן אדם שאני לא מכיר. ואני לא מכיר אותך, אז אכפת לי אם אני מעניין עבורך או לא מעניין עבורך, כפרה. מה אתה אומר על סרטון הפורנו ולמי אכפת? אתה ראפר מאוד מוערך. בעם, גם אם זה לא נראה בתקשורת המיינסטרים. זה מה שלמדתי מדוויין דה רוק ג'אנסן, תמיד עדיף להיות או ממוחמד עלי או מהרבה אחרים. תמיד עדיף להיות האלוף של העם מאשר האלוף של התעשייה, כי התעשייה דואגת לעצמם. אז הם ישדרו החוצה, בין אם הם רוצים ובין אם לא, שהבן אדם הוא מיליון דולר, גם אם אף אחד לא שומע אותו. עדיף להיות העם, כי העם זה אמיתי. אני רואה את זה בנתונים שלי, ביוטיוב שלי, לא נצ'י ולא טונה, הגיעו ביחד עם שני הערוצים שלהם לכמות שלי. לא לצפיות שיש לי ולא לזה, והם ברדיו והם ב-MTV. כולכם יכולים להיכנס לי בתחת. מה שאני עשיתי ב-10 אצבעות, אתם לא תצליחו לעשות ב-100 אצבעות של אחרים. לאיזה מועדון יצאת בפורים? למה נראה לך שאני יוצא? אני אבא לשלושה ילדים, אני צריך לצאת למועדון. אולי אני אחפש במי לבגוד. כמו ליאור נרקיס, שבא מעלה לכם פוסטורים. וואו, יש לו זמן להתחפש בזמן שהוא מתמודד עם גירושין. לא רואה את הילדים שלו, מזל. כי דבר אחד לא ראינו בסטורי של ליאור נרקיס בפורים, זה את הילדים שלך, כי הם עם הצו הרחקה בסביון. קדוש בקנן, שיר אש, דבר על משהו יותר חיובי, על חיי גאולה. שאני אתחיל להאמין בגאולה, אני אדבר. אני כרגע מפחד על הילדים שלי. ואני מקווה שאלוהים לא יעניש אותן, כי הם לא עשו כלום. הוא לקח שיעורים באיגרוף תאילנדי. אתה יודע מה הכי טוב לאיגרוף תאילנדי? מה מתמודד הכי טוב עם איגרוף תאילנדי? מה מתמודד הכי טוב עם קראטה, עם ג'ודו, עם זה? כיסא לראש. אתה מכיר כיסא לראש? כל אחד שיבוא עם קונג פו ויקבל כיסא לראש, יכאב לו. מבטיח לך. אתה מכיר רמי דדשוב? בטח. ילד טוב, מת עליו. בחור טוב, טוב, טוב. תמסרו לו דש חם ממני. מה אתה אומר על ריילי ריד? לא יכול להסתכל על סרטונים שלה בגלל השם הפרטי שלה, אבל היא גם ככה לא, זה אני אוהב ציצי ותחת גדול, זה לא... אתה ילד בראש ומביך ברמה האישית, וואו, FFGG, אני מביך ברמה האישית, טוב, אני הולך לפתוח פרופיל מפוברק ואני אקרא לו FFGG, כי אז אתה לא מביך, אז אתה יכול להטריד ילדות קטנות עם תמונות של הבולבול. מדהים. כיסא לראש זה סימן היכר לארסים. לא, זה סימן היכר לי, אני דופק לך כיסא בראש. אני גדלתי על WWE, ב-WWE אין ארסים, ושם דופקים כיסאות לראש. ארסים זה כיסאות פלסטיק לראש. כיסא פלסטיק לא כואב לך אפילו. כיסאות כתר אתה ככה עושה, מתעקמים. אתה מבין? אתה מכיר את רמי דדשו? כן, בטח. קומפלקס. למה אתה לא מוציא שירים? כי לא בא לי. אני חושב שזה שאתה מודע לכך שאתה... בתקופה דיכאון פחות טובה, זה מאוד חשוב. אחי, אני קודם כל מודע לעצמי מהיום שנולדתי. אתה לא חושב שאומנם התעשייה אחרה בסופו של דבר מגיע לך להצליח, אז אולי כדאי שתתיישר? לא. כי אז זה אומר, להתיישר, מה שאתה אומר זה להתעקם. הבנת? כי על מנת להצליח בתעשייה כמו שאתה רוצה שאני אצליח בתעשייה, אני צריך ללקק תחתים, לדפוק אנשים, ללכלך על אנשים, לדבר עליהם מאחורי הגב. אני מדבר דוך, כפרה. והמוזיקה שלי עדיין יותר מצליחה מ-90% מהם. זה לא יעזור מה הם מוכרים לכם בחוץ. עם מספרים אי אפשר להתווכח. בוא נגיד, טודו בום עשה 50 מיליון, נכון? אבל שיר עם ליל בייבי וסנופ דוג לא עברת 200? מה, אתה עושה צחוק בשבועיים? אתה 200? עם 500 תגובות? מה, אתם עושים צחוק? יש לי שיר עם 10,000 עם יותר תגובות. מה, אתם נורמליים? נגמר הכסף, תבינו את זה. אז הם חושבים שפיצ'רים שחיים סבן משלם עליהם מטעם החוזה שהם חתומים עליו לשבע שנים, הוא מחויב לשלם, זה חלק מההוצאות שלהם, ואם אין רווחים, וואו, מסכנים. הם חתמו על פאקינג 5 אלבומים ב-10 שנים, הם לא הוציאו אחד. והאחד שהם הוציאו מישראל, הוא בכלל לא קשור לחוזה שלהם בחול. אתם אפילו לא מבינים בעסקים, אתם לא מבינים בכלום. אתם רואים מישהו לובש נוצץ, אתם חושבים שהם מוחא כפיים. אם הייתם כל כך מצליחים בחול, לא הייתם חוזרים בפורים לישראל להופיע אתמול במתנס.
הם הופיעו במתנס אתמול, אחרי זה באשדוד. באמת, אמן בינלאומי חוזר לארץ בשביל להופיע אם הוא כזה מצליח שם. כמה שאתם טיפשים. אני מעביר אותה בצורה שחצנית, כי ברור שאני אשתחצן על אדם שמפארים אותו עם עטיפות נוצצות ויעלומים, שאין לו כלום פה. אתם לא מבינים? אני לא צריך להתפאר, תראו איזה מכוער אני הכי מגיל בעולם, שערות צבע, כובע מלוכלך, חולצה מאלי אקספרסים בשביל הלוגו של קובי בריינט, כמה אני מושפל. אבל כל מה שיש לי אתם יודעים. למה? כי אני בעשר אצבעות הוצאתי את זה החוצה. סבבה? עשר אצבעות ואתם מכירים ושרתם את זה והתחפשתם ועשיתם ולא משנה מה במשך שנים. אני היום יכול להסתכל אחורה להגיד בונה, זה מה שעשיתי בארבע שנים בין 2015 ל-2019. וואו. כי כל שאר האנשים לא עשו את זה בכל הקריירה שלהם. וואו. ואני עשיתי את זה לבד, בלי רני רב, בלי סוכנים, בלי גגה, בלי יואב גרוס, בלי שום דבר, בלי לזכות בתוכנית ריאליטי. הייתי פה לפני מרגים ולפני כאלה, ואני אהיה פה גם הרבה אחריהם, כי עם כל הכבוד, אני לא צריך שתזכרו אותי במזכיתי. לא מצצתי לאף אחד. אתה ממליץ על עולם הפרסום? ממש לא. כמה צפיות יש לך ביוטיוב ביום, שבוע ממוצע? רק דובי גל בשבוע ממוצע עושה לי באזור ה-150,000 צפיות. רק דובי גל. כמה יש לי? יש לי 200 מיליון צפיות בערוץ שלי. משהו שנצ'ינץ' וטונה עדיין לא עשו ביחד, בשני הערוצים שלהם אתם מחברים אותם ביחד. אז מה? זה אנשים טיפשים. טופק או ביגי? ביגי, הוא חי שנתיים יותר. מה הפירוש של השם של הילדות שלך? אין פירוש. פאקינג 9 בבוקר תמצא חיים. טוב אליש קינג, כי לך יש חיים ב9 בבוקר שאתה בלייב של רון אשר. אתה מבין? אני מצאתי חיים, לקחתי את הילדה שלי לגן. אתה מבין? אתה בחופש וער ב9 בבוקר? מה קרה? אמא שוטפת והפריע לך לישון? או הפריע לך לעונן? בחב"ד אומרים לנו עשה טוב, רק טוב, אין לנו עסק עם גיהנום, תנסה ללמוד ספר. זה מעניין. לא יהיה טוב בלי רע, ולא יהיה רע בלי טוב. ככה אני מאמין, אין מה לעשות. עכשיו מסביר את כל הזמרים שמגיעים לגיל שכבר לא מזמינים אותם, ואז הם מתחננים שיתרמו להם. עזוב אותך, אנו בחיית רבק פותחים לי הדסטארטים ועניינים. אני יוצר להרבה זמרים פה בארץ, ואני מתפרנס מזה. לא נשמה, יש גם טיול של שבת, ויש גם רוקדת, ויש גם זה. אתה צריך את כל השירים שעשיתי. הכל. באותם חמש שנים שציינתי, מ-2015 עד 2019. סבבה? טוב. ודרך אגב, שאתה עכשיו אמרת משהו על הערוץ יוטיוב שלי, אני יכול לעשות לו שחמט ברשותכם? אני רק חייב, בסדר? ברשותך, אם אני יכול, טוב? הערוץ שלי נפתח, בוא נראה, ביולי 29, 2015, יום לפני ששוחרר דובי גל, אוקיי? סתם כי אתה אוהב לגונן על נצ'י נצ', נכון? רביד קוראים לו, רביד פלוטניק, שם של טכנאי מחשבים. בוא נלך שנייה לרביד פלוטניק, בום שקלקה, בום שקלקה. הוא עם 131 מיליון, אבל פתח 4 שנים לפניי? אז זה אומר שעשיתי בפחות זמן את מה שהוא עשה בהרבה יותר זמן. נעלבתי אחי. אתה יודע שאתה מנסה לזרוק לי משהו בפנים, אתה יודע שאני לא יודע את כל הסטטיסטיקה ואת כל הנתונים של כולם, בסדר? כי מי שרוצה לרדת עליי חייב לבוא מלומד. אתה מבין? עכשיו בוא נראה אם השני בכלל מגיע לאחוז החסימה, הבחורצ'יק הזה, בוא נראה. טונה עם 100 מיליון, 115 מיליון, תראו מה זה, והוא רק עם 96 אלף. אתה קרוב ל-200 אלף סאבים ביוטיוב, אני יודע. איך אני אוהב לבאס את המעריצים הקיבוצניקים שלהם? איזה לעיתים יש לך חוץ מדובי גל? אין לי, אין לי אחי, אין לי לעיתים בכלל. אבל רק תגיד לי עכשיו, סתם אני מת להבין, בסדר? אני מת להבין, אין לי לעיתים הרי, מי אני? מי אני? היי, שוהם, 20 שנה אחורה, 20 שנה אחורה. למה אתה לא אוהב את טופק? למה? למה צריך לאהוב את טופק? איזה בסה, יא אללה. אין לי לעיתים. חבר'ה, אין לי בכלל. רגע, שנייה.
אין לי לעיתים, נכון? אמרת, דובי גל. אין לי לעיתים. העומד מאחורי השיר דיוויד בלאט, וואי, שכחתי מזה מרוב שאין לי...